להאמין בקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה לא די. ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. להגיע לאמונה מוחלטת בקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה לא נקרא אמונה. אם אדם לא מאמין בחכמי התורה, במוסרי התורה, משה קיבל תורה מסיני. הוא מסרה ליהושע. אם משה איננו, כביכול אין תורה. מי העביר את התורה לכל ישראל? מי לימד אותם? מי היה מלמד התורה לעם ישראל? משה רבנו. הקדוש ברוך הוא, חזל אומרים שמשה רבנו היה לומד עם הקדוש ברוך הוא. 40 יום ו-40 לילה. בלילה היה לומד תורה שבכתב, שבעל פה, ביום היה לומד תורה שבכתב. משה לומד חברותה עם הקדוש ברוך הוא. שמעתם על דבר כזה? איזה דבר. יושב ולומד מפי הגבורה. וואה! אתם יודעים מה זה? רבותי, אחד כזה בא מלמד אותך. אתם חושבים על העוצמות, על הגודל, על ה... אני חושב שאפשר להשתגע. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים משהו, אני אומר לכם עוד פעם, אומר הגרא, הגרא מבין לה. אני מבין לזה, אי אפשר לתפוס, סיפרתי לכם על הרבה פעמים. אני יכולתי, אולי אם הייתי בתקופה של התנאים, הייתי יכול לדבר איתם בלימוד, עם התנאים. תנאים! יכולתי. אומר, אבל תדע לך, אני לא יכול לדמיין אפילו איך היה נראה סנדלר, פשוט, בתקופת הנביאים. אבל אני מדבר איתכם על תקופת הנביאים. אם אתם מדברים איתי על תקופה של משה רבנו, אין לנו מושג בהשגה, ואני אחזור עוד פעם על מילים פשוטות, שתבינו על מה אני מדבר, רבותיי, אנחנו לא... זה מטורף! רבותיי, אנשים צריכים להבין מי זה גדולי ישראל, מי זה התלמידי החכמים, מי זה הגדולים בדור הזה, ומי זה אלה שהתורה עברה על ידם. תקופת הזוגות, הלל ושמי, שמעיה ואבטליון, רבותיי, זה מטורף, אין לנו מושג בכלל. שנבין באפס מה, רבותיי, איפה אנחנו חזים בכלל, לאן אתה שייך, לאיזה עם, לאיזה גדולי עולם, לאיזה עוצמה של מחשבה, לאיזה עוצמה של ידע,